עינת, מה קנית? קניתי מסטיקים. תגידי, מי באת לאירוע? מתחבר טוב, טוב, טוב. זה לא איזה רומן חדש במקרה? שאנחנו יכולים להתקן עליו? ככה אתה מכיר אותי? בטח, את תמיד מספרת לי הכל על החיים שלך. לא אגיד מילה. טוב, עינת, אז ביי ביי. ביי. רגע, אבל האירוע פה! עינת ארל, ערב טוב. לאן ואת? לאיזה אירוע הגעת? די, די, די. בלי פרסומות אבל. די, די, די. טוב, יאללה, אז נעשה פרסומות לחבר החדש שלך. הוא לא החבר החדש שלי, הוא חבר מאוד מאוד טוב שלי. אבל הוא שווה, נראה לי אפשר, לא? איך היה לנסוע באופנוע? את יודעת מה, עזבי. משגע. מה זה אתם ברעבים? אני לא טבח, אני הצלם. הוא קונה ארלי? אוקיי. עינת, ביי. ביי, ביי, ביי.